תלוי את מי שואלים. ואנחנו שואלים את הדוקטור צוריאל רשי. שלום לך. צוריאל, איתנו? כן, אני איתכם. שומעים עכשיו אותי? שומעים היטב. ואתה סגן ראש מערך ההסברה הלאומי, וגם, כמו שאנחנו מראים על המסך, מומחה לאתיקה. ואנחנו הראינו את את השאלה הזאת סביב הסרטונים האלה וסביב המחבלים וכן הלאה. זו שאלה שטובה להסברה, בעייתית להסברה, היא אתית, היא לא אתית, תמקם אותנו. טוב, יש פה כמה וכמה היבטים, גם היבטים תקשורתיים וגם היבטים אתיים. דבר ראשון, בחלק מהערכים שעליהם פועל, לפיהם פועל צה"ל, הם ערכי ערכים מאוד חשובים, ורוח צה"ל כבר פועמת בצה"ל הרבה מאוד שנים, ויש קודם כל את הערך הראשון במעלה, והוא דבקות במשימה. משימתם היא למוטט את החמאס ולהחזיר את החטופים הביתה. אז אני יודע, אני רוצה לעזור לצופנו ששואלים, רואה, מאיפה הוא מתמצא? אז קודם כל אתה ממנסחי, לפחות בצוות המאוחר של מנסחי הקוד האתי של צה"ל, נכון? ובקוד האתי... אתה חושב נתרים יותר מדי גדולים, אבל כן. אני מלמד הרבה מאוד שנים את ה... מלמד הרבה מאוד שנים אתיקה צבאית במערכת הביטחון. יפה. אבל אתה בעצם מצטט לי מהקוד... מהכתיבה. ועכשיו ציטטת לי מהקוד האתי של צה"ל. נכון? נכון. עכשיו, בקוד האתי של צה"ל, הערך הראשון בין שווים, הוא דבקו במשימה. והדבקו במשימה אומרת שהחיילים צריכים להמשיך במשימתם חרף כל הקשיים. במסגרת המשימה הזאת הם צריכים להגיע עד אל המחבלים, והם צריכים גם לא לסכן את עצמם תוך כדי המשימה הזאת שלא לצורך. ולכן אומרים לחשודים שנמצאים באזור שכבר היה בלחימה עזה לא מעט זמן, okay. אומרים להם לפשוט את בגדיהם כדי שידעו שאין עליהם מטענים ואין עליהם נשק, וראינו שחלקם באמת מסרו את הנשקים שלהם. זה חלק מההתנהלות המקצועית, שזה גם ערך שצה"ל, חיילי צה"ל מחויבים, אבל בד בבד יש גם ערך כבוד האדם. חיילי צה"ל מחויבים גם בשמירה על כבוד האדם. אז אני אתגר אותך ואני אעזור גם, אני אתגר אותך ואעזור גם לצופים. כי מאז כניסת החיילים שלנו לעזה, יש ויותר ויותר בימים האחרונים תיעודים מעוררי שאלות, אולי שנויים במחלוקת. אספנו חלק מהתמונות, בוא נתמודד. שני של חנוכה, שכונת סג'איה, מפעל של ממתקים שמחלקים לילדים כשעושים פיגועים. אנחנו מדליקים את האור נגד המקום החשוך הזה ושורפים אותו עד שלא יישאר פה זכר לכל המקום הזה. בהצלחה, בית שהולך להיות עם מזוזה בעזה, בואו נחזור. הראשון! חגלנו וקיימנו בזמן הזה. במקום למחוק גרפיטי, תנו למחוק את עזה. כן, דוקטור אשי, תעזור לנו להתמודד עם ההסברה של האירועים האלה. צה"ל מקפיד ושומר על כמה שאפשר, בכל מקום שאפשר, בכל זמן שאפשר, על ההתנהגות הראויה. ואני מאמין שבסוף, כאשר חיילים מתנהגים בצורה מאוד לא מכובדת ולא מכבדת, המפקדים שלהם ידעו לחנך אותם, ואם צריך גם לדעת להעניש אותם בנקודה הזאת. אין ספק שיש תמונות שבוודאי גורמות לנו אי נחת, אבל אנחנו צריכים לדעת ולהתמודד עם הנקודות הללו, ואני חושב שמפקדי צה"ל יודעים לעשות את זה, לאורך השנים ראינו את זה, ואני חושב שגם עכשיו הם ידעו להביע את דעתם, גם המוסרית וגם המקצועית, איך צריכים חיילי צה"ל להתנהג. אני רוצה להראות לך עוד קטע אחד, אחר לגמרי, והוא ראיון, קטע מראיון שנתנה היום חן גולדשטיין אלמוג, ששוחררה מהשבי, היא נתנה אותו ברדיו לסטיב בן עמי פרז, היא שוחררה בערך לפני כשבועיים, והיא סיפרה קצת על הימים שהייתה בשבי עם ילדיה ברצועת עזה.
הן מדברות אז שעם הפציעה הפיזית, גם אם תישאר להן נחות, כי הן לא מטופלות כמו שצריך ולא טופלו כמו שצריך, אבל עם האופן שפגעו באמינית וחוללו את גופן, עם זה הן לא יודעות איך נתמודדו. זה דברים שקרו גם אחרי כמה שבועות בתוך עזה. אנחנו שמענו שלושה סיפורים ממקור ראשון, ועוד סיפור שסיפור לנו. כבר שמענו ארבעה סיפורים, רק ממספר בנות שפגשנו. לא פגשנו הרבה. כן. אז את אומרת, כאילו, סביר להניח שיש עוד. בוא תעזור לנו גם להתמודד עם ההסברה של המקרים האלה. יש לנו קושי מאוד מאוד גדול, כיוון שזה בשם מבשרנו, ואפילו עצם הדיבור על הנושא הזה מעורר אי נוחות גדולה, אני בכלל משתמש במילים מכובסות. איך עושים? איך מצד אחד מרוויחים ומביאים את המסר לעולם, מצד שני שומרים עליהם, על החטופים? אני חושב שבנקודה הזאת, אחד הדברים החשובים, היא לעשות הבחנה בין האמת האכזרית לבין האמת הנסבלת. זה אחד הדברים שהרבה פעמים עוסקים בהקשר של אתיקה עיתונאית, אבל אני חושב שהיא קשורה גם לעוד מקומות נוספים. לפני כמה שנים כתבתי את הקוד האתי של יד ושם. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים גם בפשעים פליליים וגם באירועים בסדר גודל לאומי, אנחנו יכולים לראות שלפעמים יש מידע שזה אמת שהיא נסבלת. אנחנו יכולים לסבול ולראות למשל איך נראים שני רכבים אחרי תאונת דרכים, אבל לראות בפנים את הגופות של הנהגים היא אמת אכזרית. ואני חושב שהאמת הנסבלת צריכה להיאמר, זו שמתארת את הדברים האיומים והנוראים שקרו לבנינו ולבנותינו מאז השבעה באוקטובר. אבל האמת הזאת צריכה להיזהר לא לגלוש אל מקומות מאוד מאוד אכזריים, שאני לא חושב שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יראו אותם ויחשפו אליהם, ואני לא חושב שגם אנחנו רוצים שכבודם של האנשים שנמצאים בקרבנו, גם הוא ייפגע. בהחלט. דוקטור צוריאל רשי, סגן ראש מערך ההסברה הלאומי, וגם מומחה לאתיקה. פנינו לך בגלל האתיקה, ואז כבר הרווחנו גם את ההסברה. אני מבטיח לעזר, עכשיו אני רואה שיש לכם אולפן, אז נזמן אותך לאולפן בקרוב שוב. תודה רבה. בשמחה. תודה רבה. רוי קייס. כן. פייקים ש...